הוא עושה לי 10-9. אז לחצת פעמיים, החלטת את האימון. לא, זה עכשיו, לא. רגע. זה תקוע על 10? קאונטדאון 10 שניות, זה תקוע על 10. לא, סבבה, זה מצלם אבל, יאללה. זה מצלם אבל, יאללה. אוקיי. קהל לוי. לא צריך להגיד... RFA 2026, RFA 2026, איזה מקצה? הרקס או אלית, בוא נקבל על משהו. ואינדפנדנט. זהו. יאללה. רואים את זה טוב? היה. עומד לי בדרך. תשמע, זה הסרטון הגרוע בתולדות צילומי רואים את זה טוב? תקשיבי, טלטול, זה הצילום הכי גרוע שאי פעם היה בתולדות הצילומים של המקצה. אני חושב שאפשר לבדוק את זה עם הרקורד של הצילומים כאלה. היה זה 800. אחר כך, יובי, אני לוחץ על הכחול ברגע שמתחילים. יאללה, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, גו! רון, שפוט בבקשה את טלטל, כן, יאללה, המצלמה שלה. כמה? 10. אני, זוז. מעולה, באיך נוגעת לעבור עם העקב. יופי. תמשיכי, טלטל, תמשיכי. בדיוק, באיך נוגעת. היא צריכה עוד לנעול, יובי? היא צריכה עוד לנעול? אני על זה בזה הבא שלה. אחור דקה, סיבוב ולצאת, עולה, עוד 3 כאלה. יופי, טלטל לגעת ברצפה, מעולה. הלאה, לעבור.
יובי, אם אני אשים את זה על מצב טיסה, זה יבטל את זה? את הטלפון. מה זה? כן, בסדר. הלאה. ב-40.
קל. כיף. יופי. תנשמי, טלטון. מדהימה. מדהימה, מדהימה, מדהימה. נתקי את הראש. דרכה. טוב, טוב. טוב, חיות. אין לי ספק בכלל, אחי. אין לי ספק בכלל, אחי. אין לי ספק. זה אפס אני מרגיש. לא, אחי. לא מבין איזה אפס אני מרגיש. אתה חי חיים כל כך עמוסים, אחי. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר, אחי? אתה... משמרות, זוגיות, ילדה, עסק, על מה אתה מדבר? מדהימה, טלטול. יאללה, טל, לא לעזוב את הטאבלט, טל, לא לעזוב. טל, אל תעזבי, אל תעזבי, אל תעזבי. יופי, דקה 40 סיימת. חיות רעות אתם, קדימה.
20 אחרונים, טלטול. דקה אחרונה. עדן, סיים את ה-50, נו. דקה! עדן, סיים את ה-50. על 45 שניות, קדימה. מה שנשאר, מה שנשאר. טוב. חצי דקה, קדימה. טוב. 20 שניות. 15 שניות. 10. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. זמן.